יש רגע בחיים שבו אנחנו עוצרים ושואלים את עצמנו לא איפה לקנות בית, אלא איך באמת אנחנו רוצים לחיות. אנחנו נמצאים כאן בירוחם, בפרויקט קשת באופק מקבוצת יוסי חי. מדובר בפרויקט בוטיק של 16 קוטג'ים בלבד, שנבנה מתוך מחשבה אמיתית על אנשים, משפחות ואיכות חיים. ירוחם היא עיר שעוברת שינוי עמוק. קהילה, חינוך, שקט וסביבה שמאפשרת לגדל משפחה בלי לרדוף אחרי הזמן. במרחק של כ-25 דקות בלבד מבאר שבע, אנחנו עוברים מעומס למרחב. באותו סדר גודל של תקציב שבו רוכשים בבאר שבע דירת 5 חדרים, כאן מדברים על קוטג', חצר ואפילו אופציה לבריכה או ג'קוזי. כשמוסיפים לזה הטבת מס של 18%, תנאי תשלום של 15.85 והלוואת קבלן של עד $1,000,000 באפס ריבית עד האכלוס, מבינים שמדובר בבחירה חכמה, לא רק ברגש. קשת באופק, פרויקט היוקרה של ירוחם. זה לא רק איפה אנחנו גרים, זה איך אנחנו חיים.